ערב טוב, שמי תמי לנצות לייבוביץ', עוסקת 30 שנה בתחום התדמית, נימוס ונוהג הבינלאומי. רוצה לשתף אתכם בנושא מרתק. בתקופה שלנו, תקופה טכנולוגית מהירה, נדמה לנו שאין לנו זמן להתייחס אחד לשני. נימוסים והליכות זה מילה רעה, אבל אני רוצה לומר שאפילו ב-SMS שלנו יש המון נימוס ונוהג, בכל הטכנולוגיה, בכל הפייסבוק, בכל האינסטגרם, אי אפשר בלי נימוס ונוהג. אנחנו פותחים היום טלוויזיה. איזה תוכניות אנחנו רואים בלי סוף? תוכניות בישול. אנחנו מאוד אוהבים לאכול, ואין כמו אוכל להזמין והזמנות, זה תמיד אנחנו חושבים קודם כל, אוקיי, מה אני אכין? הנושא של להיות ביחד, אורח ומתארח, אני באה מהנקודה שהאירוח, תפקידו, לא להרשים, אלא להנעים. שיהיה טעים במידה, אבל אני לא צריכה לעשות שואו. אני רוצה לתת את היחס הטוב לבן אדם. דוגמה, אני מתקשרת להזמין אתכם ל... ארוחת ערב. מה קורה בדרך כלל? אנשים שואלים, את מי הזמנת? עוד. אופס, מה זה? אני יכולה באותה דבר לשאול, אני אגיד קודם כל, תודה רבה, איזה יופי שאת מזמינה. מי יהיה? זה לא עסק שלי, אני נותנת למערכים את השרבית הניצוח, מי יהיה שם? מצד שני, אני כן יכולה לשאול אם יש אירוע. מה בדרך כלל אנשים עושים? אנשים מתחילים לשאול אחרי השיחה את כל החברות. רגע, תמי הזמינה אותך? לא. ולכן אני כן אשאל, אני אשאל אם יש סיבה לאירוע. ואם יגידו לי, כן, וזה הנימוס, לא להחביא שיש לי יום הולדת. זה נימוס, בהחלט. ואז אני יודע, יש לך יום הולדת, איזה יופי. אני שמחה. אז אני יודע שאני צריכה להביא מתנה. כי אנחנו צריכים לדעת שאם מערכים אותנו, ואני אגיד, לא, אין שום סיבה. סתם יום של חול. אני רוצה לפגוש את כולם. מזמן לא נפגשנו. אין חג, אין יום שישי, אין מתנות. זאת אומרת, אין אירוע למתנות. מותר לי. לבוא בידיים ריקות, מותר לי לבוא בזמן, לשאול אולי צריך עזרה, מותר לי לדעת שאני זה המתנה, לבוא עם נושאי שיחה, להיות נעימה, לעזור לארח את האנשים האחרים באומנות השיחה, לא להביך, לצלצל להגיד על זה אחר כך תודה רבה. זה נימוס וזה הפשטות. כל הדברים האלה, חתונות, הפך להיות ציוט. חשבונאות. מה מביאים? כמה מביאים? כמה אנשים? לכל יש פתרונות בספר. כי אני מנסה לקחת את זה לדבר הכי פשוט. ולכן אני קוראת הפשטות. בוא נהיה ביחד, אם נעים לנו ביחד. בוא נדבר, בוא ניתן מחמאות, בוא נקרא בשמות, בוא נעריך אחד את השני. הכי פשוט, וזה נימוס. נוהג הוא וריאציה, השלמה לנימוס שהוא הבסיס שהוא לא משתנה לעולם, אבל נוהג הוא מין תקנון, זה בדיוק מה שהתחלתי את השיחה, זה התמרור שאומר לנו מה לעשות. ולכן יש גם נוהגים, והנוהגים גם הם בשכל ובהיגיון. כי אם יש לי את הצלחת האוכל, ואני לא רוצה לאכול, או שאני לא רוצה לסיים ואף אחד לא דורש ממני לסיים ולנקות את הצלחת, אני יודע שאת הסכום אני אשים בסופה של ארוחה אחרי שכולם סיימו, אני אשים בצורה מסוימת
שאומרת סיימתי, אתם יכולים לקחת את הצלחת, והמארחת לא צריכה לשאול אותי למה לא אכלת. וכשפה בינלאומית, אם אני לא שמה את הסכום נכון ומשאירה אותו על צלחת ריקה כי עדיין לא סיימתי לאכול, אנשי עסקים שאני עובדת איתם המון בעולם, וארוחות עסקים זה חלק מהעסקים, אני לא מבין, אני יושבת אצל אנשים, כולם סיימו לאכול, ורק לי, כנראה אני אורח כבוד, מביאים לי עוד פעם, ואני נחנק ולא נעים לי לא לאכול, ואני גומר את הכל, עד שבסוף, בפעם השלישית או הרביעית, חבר שיושב לידי אומר, עושה לי את התנועה הזו, תשים את הסכום כמו שאני שמתי, תסתכל, ואז לא ייתנו לך יותר. וזו השפה, שפת הנימוסים וההליכות. עסקים נעשים עם בני אדם, וכמו שאמרתי קודם, עובדים על רגשות. בעולם הטכנולוגי המהיר שלנו היום, יש חשיבות עצומה בהתייחסות האישית. אנחנו צריכים לדעת איך להציג את עצמנו. אחד, תמיד שם ושם משפחה. אנחנו חייבים תמיד להיות מצוידים בכרטיס ביקור, ולדעת איך לתת אותו ואיך להפעיל אותו. אנחנו היום המון ברילוקיישנס למיניהם, שאנחנו נוסעים ומכירים תרבויות. אנחנו צריכים לדעת ש... נטוורקינג, שהיום אנחנו מיקסינג אנד מינגלינג קוראים לזה, זה היום השפה שלנו. אנחנו צריכים לדעת שדיוק הוא לא פר תרבות, מה שפעם היה תרבות. היום לאיש עסקים יש פגישות עסקים באוויר, כמו שאנחנו קוראים לזה, כל מיני וידאו קונפרנס, וובינרים וכולי. דיוק זה שם המשחק. אחד. דבר שני, זמן שווה כסף. המלל, המסר, צריך להיות מאוד קצר ולעניין. בגלל זה מאוד חשוב איך אתה מציג את עצמך קודם. לחיצות יד כן או לא, נושא אקוטי. כי אם אני מגיעה למקום כאורחת, אני צריכה לדעת שאני לא מושיטה את היד לפני שמושיטים לי. או שגם אני צריכה לדעת שאם אני נוסעת למזרח הרחוק ושם אין לחיצות יד, ופה זה אומר איש עסקים חייב לדעת 90% תקשורת אנושית בסיסית, 10% תקשורת לוקלית מקומית. אני נוסעת ליפן, אני צריכה לדעת מה צריך לעשות שם. זאת אומרת שאת הכרטיס ביקור אני לא אתן ביד אחת שם, אני אתן בשתי ידיים. כשאתה כותב מייל, אז זה מובן לך שבתכתובת אנחנו עושים ישר העבר או השב וטיק טיק טיק, עונים בלי שום דבר, מגיע, לא מגיע, אנחנו לא יודעים. יש כמה דברים. הדבר הראשון הוא תמיד לפנות לבן אדם בשמו. תמיד אבל. זה לא מובן מאליו. לא מדברת על תקשורת משרדית בפנים, אני מדברת על תקשורת של עסקים. תמיד לכתוב את למי אני פונה. נתנאל, שלום, היי, פסיק. לא להשתמש בכל סימנים למיניהם של סימן קריאה, שזה צעקה. לא להשתמש באותיות גדולות, capital letters, שזה צעקות. זה נחשב לצעקה. זה צריך להיות מאוד עדין. כתוב יפה בלי שגיאות. מנוקד. זאת אומרת, אנשים כותבים כל כך מהר שהם לא שמים לב. לכתוב תמיד בברכה, לכתוב את השם שלך, והכי חשוב שתהיה חותמת אלקטרונית בסוף. זאת אומרת, כאיש עסקים, וזה לא צריך להיות איש עסקים בעל עסק גדול, אפילו אדם שמעריך את עצמו, שיהיה כתוב בברכה ממי, שיהיה את הטלפונים שלו, שיהיה את המייל שלו בחזרה, אם יש לו אתר שיהיה שם. היום יש לנו המון את הפייסבוק, ואת הטוויטר, ואת כל... הכל צריך להיות. לא הולכים לחפש איפה אנחנו נמצאים. אני רוצה את הכל מוכן, שלוף, הרגע, עכשיו. אני היום בעסקים מובילה לפעולה.